וואי וואי וואי. מה קורה? בסדר. מה אתה מתקין מזגנים? מה זה כל האבק הזה? ואיזה מזגנים, אח שלי? אשתי לפני איזה חודש שלחה אותי להביא וילון לאמבטיה. מפה לשם, חצי בית בשיפוצים, אחי, אתה לא תבין את זה. לי אתה אומר, אתה לא תבין את זה? על מה אתה מדבר? אני חודשיים ימים עובר שיפוצים, יש לי מלט באמבטיה, אני קם בבוקר, על הסובוך, יש לי אבק על הקפה. עלק לא תבין את זה. אומר לי, אמבטיה, תגיד תודה רבה שיש לך אמבטיה, אחי. אני מוצא את עצמי בשתיים בלילה, יורד עם מקל, משתין בגינה של השכן. למה? האינסטלטור היה חולה. הוא היה חולה. היה חולה. תגיד, כמה עלה השיפוץ? 230,000 ועוד 3 הלוואות, לא כולל משכנתה, אח שלי. יאללה, תדע לך, בסופו של דבר, כל הכסף שאנחנו מרוויחים הולך למשכנתה ולהלוואות. אני לא יודע מה לעשות כבר. תאמין לי, בוא נשמע רדיו ככה, נפיג את המתח. תשמע. מתמודדים עם החזרים גבוהים למשכנתה והלוואות ומתקשים לסגור את החודש? מצטרפים עכשיו לתהליך ריסטארט פיננסי, מאחדים את המינוס וכל ההתחייבויות להלוואה אחת, וחותכים את החזרי המשכנתה וכל ההלוואות ב-50% כבר מהחודש הקרוב. שמעת? יש מצב שיש לנו פתרון, על מה אתה מדבר? לבדיקת זכאות בחינם, לחצו על הקישור.